ואז באמת נוכל לראות משחק טוב. מה, אנחנו יודעים שהפועל פתח תקווה יש לה בעיה במשחק שנצחה בעצם מנקו. אלה אירוביץ'. שוב הגן. אוויר למרכב. מימוני. ננסה לעשות את הסיבוב שלו. סיבוני, אמטומבו. רק עומק של הפועל חיפה, קייסי כל הזמן הראש שלו בהתקפה, הוא לא יורד מספיק, ובכדור אחד ארוך שחקני החוץ של חיפה יכולים למצוא את עצמם לבד מול השוער. אני חושב שפרדי דוד התכוון שהוא רוצה רק כדורי עומק, לא כדורי רוק. נכון, הוא רוצה רק עומק, חיפה גם כן מסוכבת, הרבה שחקנים. ועכשיו זהו טוטואנה, מעביר למרכז! רפי כהן לא יוצא, אבל דוריצ'יץ' מקדים את כל השחקני ההתקפה של חיפה. אגן, אמטומבו, עד רפי כהן. שם הדרך לרדת יכולה להיות קרובה. שלוש דקות מוסיף משה בורבוט למחצית הראשונה. הקשתות שהן באות בגובה כזה קלות מאוד על השוערים לקחת אותן. כן, עד שהכדור מגיע איסלאם חנן צריך להרים אותו הרבה יותר חד. לייבוביץ', אולי הוא עכשיו יראה לנו איך מרימים נכון. לייבוביץ', מעביר למרכז, הגן, 2-1! ברנרד הגן מוריד את הפועל חיפה למחצית ביתרון של 2-1. יופי של מהלך, דיברנו שברגע שהכדורי רוחב לתוך הרחבה יהיו יותר מדויקים הפועל חיפה תעלה כאן ליתרון, כי כמעט בכל הזדמנות, אנחנו רואים אותה מגיעים. וזה מתחיל ממצב שדיברנו עליו, איפה קייסי? קייסי לא היה במקום שלו, כי קייסי כל הזמן עם מחשבות לתקוף, חטף את הכדור, ספיר לבוביץ' קיבל כדור עומק, התקדם, אף אחד לא לחץ עליו, הריץ את הראש, ראה איפה עומד השחקן שלו, נתן לו פס, כמה שזה פשוט. תראה, יוצא מן הכלל טובה של לבוביץ', תגיד, אתה היית כובש? אני הייתי משתדל. והנה, שריקת הסיום למחצית הראשונה. השמחה הזו של חיפה, השמחה בהחלט מוצדקת, אתה יודע מה? חיפה הייתה יותר טובה. תראה, לא בהרבה, היו יותר מצבים. בוא נגיד ככה, חיפה, אני חושב שזה אחד המשחקים הכי טובים שלה, אם לא המשחק הכי טוב של העונה. היא משחקת במטרה לנצח להפקיע שערים, לא מתגוננת ושולחת סתם כדורים כלים. היא מסתגרת, היא מניעה את הכדור, חוטפת ויוצאת למתפרץ נהדה. פתח תקווה יכולה לשחק הרבה הרבה יותר טוב. פרדי דוד צריך לחשוב טוב טוב במחצית מה עושים כדי לעצור את המתפרצות האלו של חיפה. אנחנו יורדים למחצית 2-1 להפועל חיפה כאן בפתח תקווה. אם תרצו הפתעה, עודי חביב ואשדוד, ראה משחק לא רע בכלל עם 4 שערים, אנחנו בכיוון הנכון, אנחנו איתך מוטי. טוב, ראינו משחק טוב מצד שתי הקבוצות שהגיעו להרבה מצבים, וכשמגיעים למצבים גם נופלים שערים. אני מקווה שהמגמה הזאת תמשיך גם בחצי השני, שהפועל חיפה לא תסתפק רק בפרצות של הפועל חיפה, שמה שהם עשו לה בשמיעה האחרונה, בשמיעות האחרונות של המחצית. רואים את זה עכשיו, שער היתרון של הפועל חיפה הגיע מכדור עומק, התקפה מתפרצת, מסירה מצוינת של כפיר לייבוביץ' להגן, ומשם הדרך לרשת קצרה מאוד. 2-1 להפועל חיפה במחצית הראשונה מול הפועל פתח תקווה, ועכשיו אנחנו רוצים לראות מה יהיה כאן במחצית השנייה. שבוך בוט מכניס את המשוקית אל הפה, פותח את המחצית השנייה, אין חילופים בשתי הקבוצות. אפשר להבין את זה כשמדובר הגן, למה צריך להזיק את הכדור הזה. זהו הגן שיח להשתלט, מימוני לידו, הוציא את הפקעת, הכדור מפקעת השחקנים. כבר רואה ושומע את המשפטים של המאמן שיפסיד כאן אולי בסיום המשחק, כמה מקופח הוא ירגיש, לא חשוב מי זה יהיה. תראה, כדורגל זה משחק מאוד מאוד דינמי, וקהל בא לראות שערים, ודיברנו על זה בפתיח, אנחנו, אם אני משחק הגן
מול קייסי, קייסי לא שומר, רגל בועט, רפי כהן יורד ולוקח. אם המאמנים ישחקו התקפה וישחקו שחקנים קדימה והמחשבה תהיה לשחק בשביל להפקיע, אז יפלו שם. שחקו התקפה וישחקו שחקנים קדימה והמחשבה שלהם קצת נבדל, אבל בואו נתייחס לשער, שער יפה של חלוץ, מהלך, מהלך יפה, מהלך וסיומת יפה. ועכשיו ליבוביץ' רץ קדימה, עדיין ליבוביץ' קשה לו למצוא, עכשיו מעביר טוטואנה, לא זהו הגן, כמה אתלטיות צריך כדי להבין, הגן כנראה בזבז את הביתות במחצית הראשונה. לא הייתי אומר בזבז, כשהגן נמצא פעם עם 9, 3 פעמים 0, עוד כרטיסים לסרט תחנה 49, סרט המתח בכיכובם של ג'ון טרבולטה וחואקין פיניקס, בסוף שבוע מתנת קלאב הוטל אלעד, בין המתקשרים 0-5-7, 4 פעמים 9, 3 פעמים 0. טוטואנה